נציב יום, אופירה בצמירה, תזכה לקדושה וטהרה, ושכל המפריעים החיצוניים והפנימיים יסתלקו ממנה, אמן. ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, ויאמר שלחני כי עלה השחר. על זה חכמים זכרונם ברכה בגמרא בחולין צדיק א' אומרים, ויאמר, המלאך אומר, שלחני כי עלה השחר. אז אומר לו יעקב, גנב אתה, או כי ביוסטוס אתה, אתה שודד, שאתה מתיירא מן השחר, שלחני. אמר לו המלאך, אני מיום שנבראתי, לא הגיע זמני לומר שירה עד עכשיו. ולכאורה מפליא, איך הסתובב הדבר מן השמיים? שדווקא כעת באמצע המאבק בין המלאך ליעקב אבינו הגיע זמנו של המלאך לומר שירה. המגיד הקדוש מקוזניץ' בספר עבודת ישראל כותב, ידוע שהמלאך שנאבק עם יעקב הוא שרו של עשיו, הסמך מהם, המסית את האדם לדבר עבירה. ידוע לכל שתפקידו לעמיד כל אדם בניסיון. כל הזמן. כשהתכלית של הדבר זה שהאדם יתגבר על יצרו. הוא צריך לעמיד אותנו בניסיון, ואנחנו התפקיד שלנו לעמוד בניסיון, להתגבר עליו. אולם למרות שהוא מפתה את האדם לעבירה, בפנימיות של היצר הרע של המלאך הזה, הוא משתוקק ומתאווה שאיש ישראל יתגבר עליו. ואז תהיה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. ולכן, כאשר יש איש ישראל מנצח את היצר הרע, ולא נופל ברשת שלו, בפיתויים שלו, יש לו שמחה עצומה ביותר. שכן נתמלא רצונו של הקדוש ברוך הוא משתי בחינות. מצד אחד הוא מילא את התפקיד שלו על הצד הטוב ביותר לנסות את האדם. ומצד שני, שמילא את רצונו של הקדוש ברוך הוא בכך שלא שמע ליצר הרע. ומגודל השמחה בשמיים, זוכה יצר הרע לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא על מילוי השליחות בתכלית השלמות. זאת אומרת, הוא עמד בזה שהוא ניסה את האדם, האדם עמד בזה שהוא עמד בניסיון, ואז המלאך הביא לשלמות של איש ישראל ומגיע לו לומר שירה. אבל אם נפל איש ישראל בעצת היצר חלילה, עכשיו הדבר מרידה ברצונו של הקדוש ברוך הוא, ולכן יש צער גדול לקדוש ברוך הוא. ומגודל הצער הזה, אין למלאך זכות לומר שירה. על מה יש שירה? מה? היה פה איזה הצלחה? ההצלחה זה שאתה מנסה את הישראלים והוא עומד בניסיון. זה הצלחה. והנה, מיום שנברא סמך מהם, שרו של עשיו, לא היה מאבק כל כך קשה עם בשר ודם, כמו שהיה לו עם יעקב אבינו. ככתוב, היאבק איש עמו, מלמד שעלו אבק מרגליהם עד השחר. מתאבקים כל הלילה, ולא יכול לו, עד השחר. ואז הוא אמר שלחני, כי עלה השחר. למה? כי מיום שנבראתי מהבריאה, לא הגיע זמני לומר שירה עד עכשיו. עכשיו, שאתה מתגבר עליי, אז הגיע זמני לומר שירה. הניצחון של יעקב אבינו היה מושלם,
ואז הגיע זמנו של היצר הרע להגיד שירה. שכן לא רק שהוא מילא את שליחותו בכך שנאבק עם יעקב, אלא שגרם הדבר נחת רוח גדולה לקדוש ברוך הוא, כשיעקב אבינו ניצח את היצר. בעניין הזה אומר הרב מבלז, לא זה, מהריד, אחרי הניצחון שהיה לי יעקב על שרו של עשיו, כתוב, וישאל יעקב ויומר, הגיד ענה שמך, ויומר למה זה תשאל לשמי, ויברך אותו שם. לפי הפשעת, כשכתוב ויברך אותו שם, הכוונה שהמלאך ברך את יעקב, כפי שטבע יעקב, לא אשלחך כי אם ברכתני. אני רוצה שאתה תודע על הברכות שקיבלתי מיצחק אבי, שהם שלי, ואתה עכשיו תברך אותי ותסכים על זה שהברכות הם שלי. ואם לא, אני לא משלח אותך. אז כשכתוב בסוף ויברך אותו שם, על פי הפשט, אז המלאך נכנע וברך אותו. אבל בתרגום יונתן בן עוזיאל כתוב, ובריך יתה יעקב תמן, שיעקב אבינו ברך אותו שם. יעקב ברך את המלאך, לא להפך. ועל זה תמה מהריד מבלז, וכי איזו ברכה שייך לברך את השר של עשיו, את יצר הרע צריך לברך. אלא, היות והגיע זמנו של המלאך לומר שירה, בגלל שיעקב אבינו ניצח אותו, בערך אותו יעקב אבינו שיזכה תמיד לקנע לפני בני ישראל, ולומר שירה תמיד על שניצחו אותו. אז זה הברכה שבערך אותו יעקב אבינו. טוב, עוד נקודה חשובה. ויאמר לו יעקב יאמר עוד שמך כי אם ישראל. על הפסוק הזה בגמרא כבר למדנו בברכות יוד ב' שלא יעקר יעקב ממקומו אלא ישראל עיקר ויעקב תפל לו. ולמה צריך שני שמות? למה צריך גם יעקב וגם ישראל? ניתן לבאר זאת על פי מה שקשה הרמב"ן זכר צדיק וברכה בספרו תולדות יעקב יוסף. איך מועילה תפילה או תשובה לבטל או לשנות גזר דין מרעה לטובה? אם יש גזר דין לרעה, איך אפשר לשנות על ידי התפילה או על ידי התשובה את הגזר דין לטובה? למה? הלא ידוע שאין שינוי רצון אצל הקדוש ברוך הוא. על הקדוש ברוך הוא נאמר, אני השם לא שניתי. אני לא בר שינוי, אני לא משתנה. זאת אומרת, אני לא חוזר בי מדבריי. אז אומרים חכמי ישראל כך, כלל ישראל נקראים בשני שמות, יעקב וישראל. כשאנחנו נמצאים במדרגה נמוכה בגלל העוונות והחטאים, אנחנו נקראים שם יעקב, מלשון עקב, חלק הנמוך בגוף האדם, בתחתית. כשאנחנו נמצאים במדרגה גדולה, בתורה ובעבודת השם, אנחנו נקראים ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. זאת אומרת, אנחנו מתגברים על יצר הרע, שהוא השר של עשיו. אז אנחנו נקראים ישראל, כמו שהוא קרא לו, ישראל. אז לפי זה אנחנו רואים, תקשיבו טוב, כשנגזרת חלילה גזרה רעה עלינו, ואנחנו נמצאים במדרגה נמוכה, והתואר שלנו נקרא יעקב. כי כשאנחנו בבחינת ישראל, אין שום סיבה לגזור עלינו גזרות רעות. רק מתי שאנחנו בבחינת יעקב, מתי שאנחנו בעקב בתחתית. אז כשאנחנו עושים תשובה, וחוזרים מהמעשים הרעים,
באותו רגע אנחנו עולים לבחינה חדשה שנקראת ישראל. ואם כך ממילא בוטלה גזרה, כי הגזרה הייתה על מי? על יעקב, ולא על ישראל. ונמצא שאין כאן שינוי רצון של השם יתברך, כי הגזרה נגזרה על יעקב, ולא על ישראל. זה מה שאני מסביר לאנשים כל הזמן בהרצאות. ברגע שאתה עושה תשובה, יש פה כתינוק שנולד דמי, יש פה שם חדש. זה כאילו במשטרה יש תיק פלילי למישהו עם תעודת זהות ועם שם. אבל אם הוא שינה את השם, שינה את התעודת זהות, אז תחפשו אותו, איפה תמצא אותו? אין את הבן אדם. כשאדם עושה תשובה זה שינוי השם. לכן הרמב״ם פוסק שתשובה צריך לשנות את השם. אחד מהתנאים של התשובה צריך לשנות את השם. מה זה לשנות את השם? קראו לו יצחק, יקראו לו יעקב. לא. אלא מה שיגידו, זה לא זה. זה, זה, זה. זה? זה דוד? זה לא דוד. זה לא יכול להיות. אני מכיר את דוד, זה לא דוד. לפי זה התפרשו דברי הנביא. שימו לב. כתוב, ועת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. שיש עת צרה, והיא ליעקב דווקא, ליעקב. כשאנחנו בדרגה נמוכה של יעקב, איך נבשע? על ידי ממנה, וממנה גימטריה מצווה. מצוות התשובה. אם אתה עושה את מצוות התשובה, אז אתה עכשיו הפכת להיות בחינת ישראל. ואם אתה ישראל, אז אתה תבשע. אם היית נשאר יעקב, אז הגזרה היא גזרה, השם לא משנה. אבל אם אתה משתנה, אז לכן כל הנבואות שנאמרו לישראל, שחלילה יבוא עליהם כך וכך, הן מותנות. אם הם נשארים כך, יתקיימו הגזרות. אבל אם הם חוזרים בתשובה, אז הם מתבטלות הגזרות. למה? הם היו על הבחינה של יעקב. אתה עכשיו עלית בתשובה למדרגה של ישראל. ממילא לא מתקיימת בישראל הגזרה, כי הייתה על יעקב. אתה עכשיו מישהו אחר, אם אתה מישהו אחר, אפשר לפגוע בך. אין גזרה. אז מה שצריך לעשות, רבו ישראל, זה לא לפחד מיצר הרע. לדעת כשהוא בא, זה בשביל שאתה תנצח אותו. ואז אתה תגרום לו גם להגיד שירה, וברכת יעקב אינו תתקיים בו. ואתה תזכה לעלות למדרגת ישראל, כי שרית עם אלוהים, ותוכל. רבי חנניה בן הגשיא אומר, עושו הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפי כוח חרבו לעם תורו ומסוות, שנאמור אדוני חופש למען צדקו יחד